שלום חברים, מיכאל אסידו, מאג השקעות נדל"ן בארצות הברית, גאים מאוד להציג נכס נוסף שסיים שיפוץ, נכס שעבר שריפה, נכס מאוד מאתגר, שיפוץ של שלושה שבועות אינטנסיבי מאוד, שעשינו פה בעצם הכל מהכל, תכף נראה, אנחנו נמצאים פה בשכונת היילנד שאני נורא אוהב, לא רחוק מהשדה תעופה, אנחנו מדברים פה על בית פרטי, שתי חדרים פלוס סלון, אחד שירותי מקלחת, 87 מטר בנוי, 404 מטר אדמה. מה עשינו פה? נתחיל מתשתיות, כי ככה ורק ככה עושים נדלן בארצות הברית. גג 2018 עם אחריות, מערכת חימום קירור פלוס תעלות מיזוג חדשות 2018 עם אחריות, צנרת CPVC דוד מים 2018 עם אחריות, ומערכת חשמל משודרגת. בואו ניכנס פנימה. גדר חדשה, החלפנו פה שישה חלונות עם זגוגית כפולה, דלת חדשה, הכל פה נראה פשוט מדהים, הנכס סיים ניקיון לא מזמן, ריצוף חדש, נוגד מים, ככה זה נראה חברים, צבע בפנים, צבע בחוץ. בואו נציץ שנייה בגינה שעשינו פה, חידשנו פה בעצם הכל, בואו ניכנס לבית. הבית עבר שינוי יסודי, תריסים חדשים, תאורה חדשה, האזור של המטבח, מטבח חדש עם חברה מקצועית, מוצרי חשמל, סטיינלס סטיל חדשים, ככה זה נראה, פשוט מצוין. בואו ניכנס הנה. מערכת חימום קירור חדשה 2018, כולל תעלות מיזוג אני מזכיר, דוד מים חדש 2018, המטבח המדהים שלנו, שיקלנו בו המון מחשבה, הבאנו את הטוב ביותר, ככה זה נראה מפה. בואו נמשיך הלאה. הנכס הזה היה מאתגר בגלל שהוא עבר שריפה, עשינו פה בדיקת בטיחות של החשמל עם חשמלאי מוסמך שנתן לנו אישורים, שירותים מקלחת במצב פשוט מעולה, אמבטיה חדשה, ככה זה נראה מפה, מדפים חדשים, וניטי חדש. בואו תמשיכו איתי הלאה. חדר שינה ראשון, ריצוף נוגד מים, תריסים חדשים אני מזכיר, זגוגית כפולה, מנורות חדשות, חדר ארונות, הכל פה חדש, כל השקעים, כל התקעים, החלפנו אותם. חדר שינה נוסף. מה שיותר חשוב שהתשתיות פה חדשות, גג, חשמל, אינסטלציה, מערכת חימום קירור, דוד מים, מערכת חשמל, אלה הדברים החשובים בכל נכס בארצות הברית. ככה יודעים שעניין התחזוקה הוא מינימלי ברגע שאנחנו מחזיקים בנכס, כי התשתיות זה בעצם הלב של הבית. הנכס הזה כרגע מוצא למכירה, ומי שרוצה פרטים נוספים ותוכנית עסקית על הנכס מוזמן להשיב מעוניין, או להגיב למייל, או להודעת הוואטסאפ, או לכל מדיה אחרת שבה הוא נחשף לנכס, ולקבל תוכנית עסקית, אחריות של שנה על השיפוץ מבית חברת MAG, מחויבים למצוינות. עד לפה חברים, להתראות בנכס הבא.